אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, חכמי ישראל, זה עולם אחר, זה עולם של חשיבה, זה עולם של לימוד, זה עולם של שכל, זה עולם של מוח קר, זה לא עולם של שוחד, זה לא עולם של אנשים שמחפשים לעצמם משהו, כל כוונתם יח לשם שמיים, העין שלהם נקייה וזכה. אז את מי אני הולך לשמוע? מי הולך להיות מורה הדרך שלי, של הילדים שלי, של הדורות הבאים? מי הולך לחנך אותנו? רבותיי, אתם יודעים מה הולך להיות פה במדינה? אתם מבינים על מה מדובר? אני אומר, הם בסך הכל, הם לא עושים כלום בבג"ץ. אתם יודעים מה הם עושים? הם לאט לאט מורידים כל פעם עוד כפפה ועוד כפפה ועוד כיסוי ועוד תחפושת. הם מראים את הפרצוף שלהם האמיתי. חבר'ה, פה לא יהיו יהודים. אתם יודעים מה הם אומרים? לכו ונכחידם ולא ייזכר שם ישראל עוד. הם לא רוצים להכחיד אותנו גופנית. נכחידם, נכחיד להם את הדעת. לא ייזכר שם ישראל, לא יקראו לאף אחד יהודי, אין ישראל. יהיה פה התבוללות, יהיו פה גויים. זה מה שהם רוצים שיהיה כאן. נו, מה אתה רוצה ממני, כבוד הרב? מה, אני בג"ץ? לא. אני רוצה ממך שאתה פשוט תדע ללכת בדרך ישרה. להסתכל עליהם ולראות איך לא צריך להיראות. איך אתה רוצה שהילדים שלך מחר יהיו? אח שלי, אני אדבר איתכם בצורה פתוחה גם. עוד דבר, אנחנו מתכתבים, אנחנו כמה שבועות לפני הבחירות. אני שואל שאלה, אדם הולך עכשיו מצביע מפלגה חינונית, לא משנה מה הטיעון שלך שיהיה ולא יהיה, אותה מפלגה שאתה בוחר בה, יפתחו חנויות בשבת, יתמכו בבג"ץ, יתמכו בכל השטויות הללו. אח שלי, אני שואל, אתה רוצה שהבן שלך מחר מחרתיים יתחתן עם גויה? שאלה לי אליך. גברת, את רוצה שמחר מחרתיים הבת שלך תתחתן עם גוי? יש לו תעודה. הוא יהודי, אבל הוא גוי. כי זה תעודה של קונסרבטיבים ורפורמים. מי ייתן יד לדברים כאלה? אני שואל. רבותיי, אם לא נשים פה מגינים שיגנו על התורה, אני שואל, לאן נגיע?